חיפה יפה, משום שחופה יפה, על הכרמל ועל הים, מפרץ ומישור, ירוק וכחול, בהאים ומוסלמים, יהודים ונוצרים, דרוזים מעלינו בכל מקום, ספיה ודלת הכרמל. עיר הפועלים, שהיא גם עיר ההייטק. עיר תיירות, שהיא עיר מקסימה. ספיר, מושבה גרמנית, טמפלרים, נביאים, אוהבים, חולמים וגם קצת משיחיים. ממגורות דגון, מרבה אסם טבורן, קריית הממשלה, נמל הקישון, להבדיל מנמל חיפה. פה? תיילת הקישון היפה, בתי הזיקוק. נשר, אתר ימינה שלא קיים עוד. הולידיי, הולידיי, הולידיין. כל הקריות, הצד השני של המפרץ.